החוק שאנחנו מצביעים עליו היום הוא חוק שעושה צדק היסטורי עם העם והמדינה שלנו. אונרה לא יפעל יותר בשטח ישראל ועובדיו יאבדו כל חסינות. והכי חשוב, נשים סוף לאשליית זכות השיבה המדומיינת שתכליתה להשמיד את מדינת ישראל. כן, לא הופתע אם יהיו מי מאומות העולם שיתנו שהחוק הזה קיצוני מדי, שהוא כביכול פוגע בסיוע הומניטרי. אבל אני שואלת, באיזה סיוע הומניטרי מדובר? האם החזקת חטופים והתעללות בהם היא סיוע הומניטרי? האם יחסון טילים ואמלח בבתי ספר זה סיוע הומניטרי? האם חינוך לשנאה ולטרור זה סיוע הומניטרי? האם התעללות בגופות זה סיוע הומניטרי? האם הדרישה להשמיד, להרוג ולאבד את האומה הישראלית גם היא נכללת בהגדרה של סיוע הומניטרי? לצביעות, הפסיקו להטיף לנו מוסר. גם ליהודים מותר להגן על עצמם, אפילו אם זה לא נעים לכם.